ספר לנו מעט על עצמך. איפה נולדת, מתי למדת ועל המשפחה שלך. אני נולדתי לפני 90 שנה בערך. נולדתי בעיר אלכסנדריה במצרים. אלכסנדריה נחשבה לעיר קיץ נהדרת. קודם כל הייתי בבית ספר תיכון יהודי. היו לנו מורים מצוינים. חלקם עבדו בליסה פרנסה. זה היה בית ספר שהרב הראשי של אלכסנדריה ייסד בשבילנו. למדנו במשך קרוב ל-36 שעות בשבוע. תספר לנו מה היית עושה אחר הצהריים. היו הרבה תנועות נוער באלכסנדריה. ובהתחלת הייתי בתנועת החלוץ הצעיר. אחר כך היה זרם כזה בתוך הכיתה של י' א'. אמרו, עכשיו אנחנו נקים משהו יהודי. והחליטו להקים סניף של תנועת בני עקיבא בתוך בית הספר. למה בחרת לעלות לארץ ומתי הגעת לכאן? הבחירה הזאת נוצרה בתקופת הילדות. תמיד ידעתי שאני אהיה בארץ ישראל כשאני אגדל. וכל הפעילות שלי בתנועה הייתה על בסיס זה. עליתי לארץ ישראל דרך מרסיי, אז אי אפשר היה להגיע לארץ ישראל ממצרים. למה הגעתי לבאר שבע? כי האח שלי הקדים אותי, הגיע לבאר שבע. אחר כך ההורים שלי עזבו את מחנה העולים והגיעו לבאר שבע. ואני בעקבותיהם. במה עבדת? ומה הייתה תרומתך? אני תמיד הייתי מורה. תמיד. במסגרת ההוראה ניהלתי בתי ספר. ניהלתי בית ספר נטעים ועוד בית ספר באותו הזמן. אני גם לימדתי בערבים. היו עולים חדשים מגיעים לישראל, לא ידעו מילה עברית. ועבדתי בלילות, כמובן בתשלום, ואני הייתי זקוק לתוספת הזאת, כי הייתה לי משפחה, ומשכורת מורה אי אפשר היה לחיות. נתנו לי לנהל את המרכזי הפדגוגית. אנחנו יודעות שאתה גם מצייר וכתבת ספרים, בין השמשות, לבדד ישכון, דו-קיום בישראל. מה הביא אותך לכתיבה הזאת? מתי התחלת לכתוב? מה הביא אותי לכתוב? תשאלי את עמוס עוז גם. אותו דבר, תשאלי אותו אותה שאלה. הוא יגיד לך, אני לא יכול לחיות בלי לכתוב. כשיש לי רעיון בנושא חינוך או בכל נושא אחר ואני רוצה את הרעיון הזה לפתח שיגיע לכל מקום, לכל אדם שמתעניין בחינוך שיקרא את זה, זה גם רווח שלי כמורה שעברתי מידע. במהלך המפגשים איתך למדנו הרבה עליך ועל העבר שלך. תספר לנו חוויה אחת שעברת במהלך הפרויקט איתנו. אני נהנה לראות אתכם משואלים אותי שאלות. כי אז יש לי הזדמנות להביע את עצמי. וגם אני שמח שאתם מקבלים את מה שאני אומר. כי מתי יש לי הזדמנות כזאת? אם השאלה שנשאלת נוגעת לעבר, אז זה מעורר בי זיכרונות. מה קרה בדיוק בעבר באותה שנה שאת הזכרת אותה? על זה אפשר לכתוב ספר. זה נותן לי רעיון לפתח ספר.